everyone. I thought I won't get excited, and I was wrong. So bear with me, please. שבת בבוקר, שמחת תורה, כמו הרבה מאוד ישראלים, מצאתי את עצמי יוצא מהבית עם האקדח האישי שלי ובגדי חג, כדי להגן על יישובי עוטף עזה. חודש אחר כך, ב10 בנובמבר, בשעה 3:15 אחר הצהריים, השתנו החיים שלי, ולצערי הרב גם החיים של כמה מהמשפחות של החברים הכי טובים שלי. באותו יום קיבלנו מודיעין בזמן אמת, שבזמן שאנחנו מחפשים חטופים בסמטאות בית חנון שברצועת עזה, מחבלים של החמאס צופים עלינו כדי לנסות לפגוע בנו, ובצוותים נוספים שלנו שהיו במשימה שם. אחרי התייעצות בין המפקדים, הבנו שאזור המסגד בבית חנון הוא שטח מרכזי שממנו המחבלים רוצים להוציא את הפיגועים שלהם עלינו. כדי לנטרל את הבעיה, יצאנו לסריקות למצוא פתח של מנהרה מרכזית ואסטרטגית שהייתה באזור. זיהינו אזור חשוד ושלחנו את צ'יטה, הכלבה שהולכת איתנו, כדי להריח חומרי נפץ, וצ'יטה התיישבה בכניסה לסמטה. זה הסימן שלה, ככה היא מסמנת שהיא מריחה משהו חשוד. צ'יטה הייתה כלבה אמיצה מאוד, לא פחות מאיתנו. התלבטנו משם איך להמשיך. תוך כדי שאנחנו מסתכלים אחד על השני, עמוס, חבר שלי מהצוות, זיהה מצלמה גדולה שמכוונת עלינו. הורדנו את המצלמה והתחלנו לעקוב אחרי הכבל תקשורת שלה, והכבל הוביל אותנו אל בית שבתוכו מצאנו את פיר המנהרה. כמה שניות אחר כך, אחרי שדיווחנו בקשר על שמצאנו את הפיר, החמאס לחץ על הכפתור והפעיל מטען חבלה שפוצץ עלינו את הבית. בפיצוץ הזה נהרגו 4 חברים יקרים, ביניהם המפקד הנערץ שלי, משה לייטר, וזוג הברזל שלי, גם זוג הברזל שלי בחיים, החבר הכי טוב שלי, יוסי הרשקוביץ. יוסי היה נשוי להדס ואבא ל5 ילדים נהדרים. זה חבר שיותר מ20 שנה, הנפש שלי קשורה בנפש שלו, אנחנו חברי נפש אמיתיים. חוץ מההרוגים, עוד 6 לוחמים נפצעו באירוע, 5 מתוכם במצב קשה מאוד עד אנוש. 3 מאיתנו, ואני ביניהם, הוגדרנו כפצועים אנוש. האמת היא שהרופאים שבשטח שסיכנו את החיים שלהם, הם סיכנו את החיים שלהם כדי להוציא אותנו מהבניין שקרס, והם לא נתנו הרבה סיכוי לכך שאני אחיה. אני זוכר שאמרתי תפילות שלפני המוות, אמרתי שמע ישראל ווידוי, וחיכיתי שהמוות יגיע, אבל הנה אני חי, אתם רואים, ואני בריא, ואני מדבר איתכם כאן היום. לא מעט בזכות המאמצים של אותם רופאים והצוותים של הלוחמים שהיו מסביבי. ביום הולדת 44, יום הולדת האחרון שלי לפני הפציעה, אשתי היפה והגיבורה האמיתית בסיפור הזה, מרים, שאלה אותי מה אני מאחל לעצמי ליום הולדת. חשבתי קצת ועניתי דברים די פשוטים. אני רוצה להיות בעל יותר טוב, אני רוצה להיות אבא יותר טוב, אני רוצה להקדיש לכל ילד זמן בנפרד, זמן אישי. אני רוצה לחזק את הקשר שלי עם ההורים, ואני גם רוצה לחזק את הכושר והבריאות שלי, ולפחות להפסיק לעשן. כל השנים רציתי את הדברים האלה, אבל איכשהו כל פעם זה נדחה בגלל המשימות של היומיום, הדחופות, בגלל העבודה, הלוז. אבל הפציעה התחילה אצלי פרק חדש בחיים.
יש המון אתגרים שאני נאלץ להתמודד איתם. איבדתי חברים טובים וקרובים. אני צריך להתרגל להמון שינויים בחיים שלי, למגבלות החדשות שלא היו לי, אבל באופן פרדוקסלי, דווקא מאז הפציעה ומאז המגבלות החדשות, הדברים שביקשתי לעצמי ביום הולדת 44 מצליחים להתממש. בין הטיפולים והשיקום, הפסקתי לעשן, התחלתי לעשות כושר 3 פעמים בשבוע בהתמדה. אני פוגש את ההורים שלי כל שבוע ולומד עם אבא שלי גמרא פעם בשבוע. אני מרגיש שהפכתי להיות אבא רך יותר. פתאום אני מרגיש פחות ביקורתי, פחות שיפוטי, פחות עצבני, ואני בשאיפה אצליח להקדיש לכל ילד זמן אישי נפרד. נשאר לי רק להיות בעל יותר טוב, וגם בזה אני אצליח לעמוד, מאמין. אני יודע שאני אהפוך להיות בן אדם יותר טוב. אני יודע שאולי אפילו אצליח להיות סופר אלישע. ונראה לי שהסיפור של מדינת ישראל יהיה מאוד דומה. ב7 באוקטובר ספגנו את המכה הכי קשה שהדור שלנו הכיר, טלטלה אמיתית. שילמנו מחירים כבדים מאוד, והופתענו לראות שהעולם לא ממש האיר לנו פנים. אבל אנחנו כאן בישראל, יחד איתכם, עם האחים שלנו מרחבי העולם, וביחד נהפוך להיות עם יותר טוב. זכיתי לראות את כל מי שהפסיק לרגע את החיים שלו, ובא לבקר אותנו בזמן מלחמה בבתי החולים. כל מי שהגיע לעוטף עזה לפני שנכנסנו לרצועה, וגם כשיצאנו ממנה, רק כדי להביא לנו משהו קטן, לחזק אותנו, להגיד מילה שתחזק אותנו, ואולי גם תחזק אותם. אני מרגיש שהמלחמה הזאת שינתה אותי. היא שינתה אותנו. השנה שקדמה ל7 באוקטובר הייתה שנה קשה מאוד. העם שלנו נקרע מבפנים. כבר ב8 באוקטובר, יום אחרי פרוץ המלחמה, כשבאותו האוהל הלכנו לישון אחד ליד השני ושמרנו אחד על השני, אנשים שהיו בשני הצדדים של הרחוב בהפגנות הענק, אנשים שמגיעים מרקע שונה לגמרי, מיישובים שונים, הבנו שאסור לתת לזה לחזור אחורה. שאנחנו לא ניתן לזה לחזור אחורה. באותו הרגע הבנו שלמרות המכה שקיבלנו, את המלחמה הזאת אנחנו מנצחים רק בגלל החיבור הזה שהאויבים שלנו כל כך רוצים שלא יהיה בינינו. היום זה ברור לי. יש הרבה יותר מה שמחבר אותנו ממה שמפריד. מכאן עם ישראל רק יצמח וישתפר. גם כשיהיו מחלוקות, הם לא יקראו אותנו יותר. אנחנו נעשה כל מה שאפשר כדי לחבר. אתם, אני מאמין, תעשו כל מה שאפשר כדי לחבר. ואני יודע שזה יקרה. I will never be who I used to be, but I am here and I am alive. ועם ישראל חי. תודה רבה.